ברשותך דקה מהשידור, בסדר? תרשי לי. רציתי להקדיש ניצחון, אבל קודם כל את הנקודה ואת המאמץ האדיר של השחקנים, אני מקדיש לאסי הנהג שלנו, שהוא הרבה יותר מנהג והוא מאושפז כבר 3 שבועות. וברשותך אני אקריא מכתב מהר, בסדר? בשמחה. זיו אריה היקר, קוראים לי נטע ואני בן 4 היום. ומאז שאני בן חודש אני הולך לכל המשחקים של הפועל. אבא שלי כותב את המכתב כי אני עוד לא למדתי לכתוב. ההורים שלי לא לקחו אותי לדרבי למרות שביקשתי, אבל בבוקר כששמעתי מה קרה הייתי מאוד עצוב. אבא שלי שאל אותי מה עושים בגן כשמישהו נופל, הסברתי לו שקודם כל נותנים חיבוק. אבא אמר לי שגם אנשים גדולים לפעמים נופלים ושגם הם צריכים חיבוק. אז באתי היום לתת לכם חיבוק ולהגיד שמי שמפחד ליפול אף פעם לא ירוץ ואני רץ הרבה, תמשיך לאמן אותנו תמיד, חיבוק גדול, באהבה, נטע אופנבך. אני שומעת כמה זה מרגש אותך. תקשיבי. קרתה טעות אנוש ביום ראשון, אך ורק שלי. יש צוות, יש זה, זה לא מעניין אף אחד, זה אני דורש מעצמי לראות את הדברים האלה. אבל זה מה שזה טעות אנוש. והאוהדים האמיתיים של הפועל ירושלים, ויש הרבה כאלה, יודעים להעריך את העבודה שנעשית במועדון, בכלל לא רק שלי. קיבלתי 10,000 הודעות. הם באו אתמול לאימון. כזה קיבל כל שחקן. החתימו 400 חברי עמותה, שלחו לי מכתב. אבל יש כמה שעושים רעש, ויש כאלה שחיים משמחה לעד, וכנראה מאוכזבים שהם לא יכולים להיות חלק מהפועל ירושלים הזאת, אז הם רק מחכים להזדמנות הזאת. לצערי נתנו להם אותה. אין מה להגיד, כל הצחוקים עלינו, הכל נכון. גם היום הקהל היה הרבה פחות, הקומץ הזה שתמיד נגדך וקריאות התפטרות, היום היה הרבה יותר קטן מבכל מה שאנחנו רואים עד כה העונה. אני רק אסיים ואז אני אענה לך. שוב אני אומר, טעות שלי, טעות נוראית. הדרבי מת, זאת אומרת, אני חושב שהקהל שם יכול להיות גאה באיך שנראינו, רואים את ההתקדמות מדרבי לדרבי, היינו שווים את הנקודה הזאת, בחצי שני היינו נהדרים, אבל שברנו להם את הלב. הדרבי הבא הוא לא רלוונטי, עד אז אנחנו ננסה כל משחק להיראות כמו היום.